שלום, שמי דודי כפרי, אני מהגליל העליון, אני מלמד פיזיקה בצפת, ואנחנו לומדים על שדה חשמלי. אנחנו עכשיו בחלק, אז מי שלא עשה עדיין חלק א', ובו אנחנו מדברים על מהו שדה חשמלי, וקצת על איך מחשבים אותו, במיוחד שדה חשמלי של מטען נקודתי. עכשיו, בפרק הזה אנחנו כבר נפתור תרגיל יותר גדול ביחד, ותקבלו תרגיל לעבוד בבית. אז אנחנו נכנסים ישירות לתוך התרגיל, שימו לב, יש לנו כאן שני מטענים, כמו שאתם רואים בסרטוט, המרחקים שרשומים פה הם בסנטימטרים. יש לנו מטען שלילי, מסומן באדום, מינוס 2 ננו קולון. אני מזכיר לכם, מטען חשמלי, מספרים מאוד מאוד קטנים, ננו זה 10 ומינוס 9, אז מינוס 2 ננו קולון, מינוס 2, 10 ומינוס 9 קולון. יש לנו מטען שלילי של מינוס 2 ננו קולון, הוא נמצא 0.4 סנטימטר מהראשית, מטען חיובי של 4 ננו קולון, הוא נמצא בנקודה 0.4, 0.4 סנטימטר מהראשית בציר החיובי של ציר ה-X, ונתונות לנו פה 4 נקודות, נקודה A שהיא 0.6 סנטימטר, נקודה B בראשית, נקודה C מינוס 0.6 סנטימטר, ונקודה D בציר ה-Y 0.6 סנטימטר כלפי מעלה. אוקיי? כמו שאתם רואים, חילקנו בעצם את האזורים, שלושה אזורים, יש לנו מצד ימין של המטען החיובי, בין שני המטענים, ומצד שמאל של המטען השלילי. השאלה הראשונה, איפה, באיזה נקודה לאורך הציר, השדה החשמלי התאפס? אז לשם הנוחות, כאמור, אמרנו, אזור אחד מצד ימין, אזור שתיים ביניהם, אזור שלוש מצד שמאל למטען החשמלי השלילי. אז באיזה אזור לאורך הציר אנחנו נקבל נקודה שבה השדה החשמלי יתאפס, צריך כמה לנמק, ולחשב את גודל השדה החשמלי בכל נקודות A, B, C ו-D. אוקיי? אז בואו נתחיל. דבר ראשון, כששואלים אותנו, יש לנו מערכת עם שני מטענים, או שלושה או ארבעה, זה לא משנה, ויש לנו כמה מטענים, אנחנו רוצים לדעת מה הכיוון של השדה החשמלי בכל נקודה. שדה חשמלי זה וקטור, ולכן אנחנו רוצים לדעת מה הכיוון של הוקטור, כי בסופו של דבר יש לנו כמה מטענים, אנחנו נעשה בסופו של דבר סופרפוזיציה, נעשה חיבור וקטורים של כל מטען לפי הכיוון שלו. אז אם אנחנו נסתכל על המטען החיובי, אמרנו קו שדה, מה שיתאר לי את הקו שדה, אנחנו מסמנים אותו יוצא מהמטען החיובי. אז קו השדה באזור אחד, מצד ימין שלו, אנחנו מסיירים את זה כחץ שמתרחק ממנו, ובשני האזורים, גם באזור 2 וגם באזור 3, בעצם החץ הולך ומתרחק ממנו. עבור המטען השלילי, זה בדיוק הפוך, כי לתוך קווי השדה, לתוך מטען שלילי, נכנסים פנימה, נסגרים בתוך השדה, בתוך המטען השלילי. ולכן, באזור 3, החץ יהיה לכיוונו, ובאזורים עכשיו גם ב-1, וגם בשתיים, כיוון השדה יהיה לכיוונו. ברגע שאנחנו מסרטטים את זה, אנחנו יכולים לפתור את התרגיל, להתחיל לפתור את התרגיל. ברגע שסימנו את הכיוונים, אנחנו רואים שבאזור אחד, מצד ימין למטען החיובי, ובאזור שלוש מצד שמאל למטען השלילי, השדות בכיוונים מנוגדים. לעומת זאת, ביניהם השדות הם שניהם באותו כיוון. מה שאומר שבאזור, ביניהם, השדה החשמלי לא יכול להתאפס. כלומר, הנקודה שאנחנו מחפשים תהיה או בצד ימין למטען החיובי, או בצד שמאל למטען השלילי. איך נדע איזה מהם? כמו שאנחנו ראינו במשוואה, גודל השדה החשמלי הוא תלוי גם בגודל החלקיק, במטען החשמלי של החלקיק, וגם במרחק של השדה ממנו. כיוון שהמטען השלילי יותר קטן מהמטען החיובי, אז במרחקים שווים מהמטענים, עבור כל מטען השדה שנוצר, השדה של המטען השלילי יהיה קטן יותר מהשדה של המטען החיובי.
פשוט בגלל שגודל המטען שלו יותר קטן. ולכן אנחנו צריכים לאזן את זה, אנחנו נאזן את זה על ידי המרחק עבור החלקיק השלילי, ככל שאנחנו יותר קרובים אליו, עדיין השדה שהוא יוצר יותר גדול. ולכן אנחנו נחפש נקודה כאן מצד שמאל לחלקיק השלילי באזור 3, השדה החשמלי של המטען השלילי יוכל להשתוות לשדה החשמלי של המטען החיובי. זו הסיבה שהנקודה שאנחנו מחפשים תהיה באזור השלישי. הסעיף הבא הוא מה גודל השדה המגנטי בכל אחת מהנקודות. אוקיי? אז כאמור, אנחנו סימנו פה את הוקטור, סימנתי פה את הוקטורים. עכשיו, ברגע שאני רוצה לחשב מספרי, אני צריך לקחת בחשבון את גודל הוקטור. ברור לי שבנקודה A, השדה החשמלי של המטען החיובי, הוא בהכרח יותר גדול מהשדה החשמלי של המטען השלילי, אז אני אצייר חץ גדול יותר. אם אני מסתכל לנקודה ביניהם, אז המרחקים שווים, המטען החיובי יותר גדול מהמטען השלילי, לכן הוקטור של השדה החשמלי החיובי יותר גדול משל השדה השלילי, אבל שניהם באותו כיוון. ובנקודה C, אני לא יודע בדיוק מה היחסים ביניהם, אני מניח שהשלילי קצת יותר גדול, אבל אני לא יודע. ואותו דבר בנקודה D, שימו לב, בנקודה D זה באלכסון. זאת אומרת, בין המטען לבין נקודה D זה על האלכסון, פה זה כלפי מטה, ועבור המטען החיובי זה יוצא ממנו כלפי מעלה. מה שנשאר לנו להציב בכל נקודה ונקודה. שימו לב, בנקודה A, בציר החיובי, המטען החיובי, בציר השלילי, המטען השלילי. אז שדה 1 ועוד שדה 2, בעצם השדה של החלקיק השלילי הוא במינוס, כי הוא לכיוון השלילי של ציר ה-X, השדה של המטען החיובי הוא בפלוס, לכיוון החיובי של ציר ה-X, ואני עושה בעצם מינוס השדה של זה, ופלוס השדה של המטען החיובי, קיבלתי את גודל השדה של בנקודה A. אז גודל השדה הוא 8.82 מיליון 820 אלף, או 8.82 כפול 10 בשישית, ניוטון לקולון, הכיוון הוא ימינה. עכשיו אני אסתכל לנקודה C. בנקודה C עכשיו, המטען השלילי, וזאת הסיבה, אני מזכיר לכם, אנחנו צריכים לרשום את המינוס של המטען בתוך המשוואה. הסיבה היא שמה שקובע זה הכיוון של השדה. אז השדה הולך ימינה, לכיוון החיובי של ציר, ולכן עבור המטען השלילי זה יהיה בחיובי, ועבור המטען השלילי אנחנו נעשה פחות. קיבלנו בסופו של דבר את גודל השדה בכיוון ימין. ובנקודה B שניהם ביחד ושניהם שמאלה. אז שניהם אני אעשה את שניהם ממינוס, כי שניהם לאותו כיוון ושניהם לכיוון השלילי של ציר ה-X, הכיוון הכולל הוא לכיוון שמאל. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה D. נקודה D קצת יותר מסובך לחשב, באיזה צורה אנחנו נעשה את זה. אמרנו שאנחנו צריכים בעצם לוקחים פה את האלכסון. אז אני צריך לחשב גם את המרחק של האלכסון הזה, וגם את הזווית שבה הכוח מסתובב. כשאני מסתכל על זה, אני בעצם בונה, ואתם מכירים את זה, ממכניקה עשיתם את זה הרבה פעמים, בעצם אני בונה פה משולש ישר זווית, שאלו הניצבים בציר ה-X וציר ה-Y, היתר זה האלכסון שאותו אני מחפש. אז אם אני רושם את זה כאן, אני יכול לחשב את הזווית אלפא לפי טנגנס, אני יכול לחשב את המרחק בעזרת פיתגורס, אז הזווית, אני מוצא אותה, היא 56.3 מעלות, המרחק בין החלקיק לנקודה D הוא 0.072 מטר. אוקיי? זה כמובן נכון גם לחלקיק השלילי וגם לחלקיק החיובי, כיוון שהמערכת פה היא סימטרית. אז אחרי שמצאנו את הזווית ואת המרחק, אנחנו מסתכלים, כמובן, בציר ה-X זה הקוסינוס, השדה כפול קוסינוס, בציר ה-Y
אנחנו נקבל את השדה כפול סינוס הזווית. אז אני מסתכל, אני נשאל להציב גודל השדה KQ לחלק ל-4 ריבוע כפול בציר ה-X קוסינוס הזווית. עכשיו אני מסתכל כאן על החיצים. בציר ה-X שני המטענים בצד בכיוון שמאל. שני המטענים בכיוון השלילי של ציר ה-X, אז את שניהם אני ארשום ממינוס. מינוס גודל השדה לחלק למרחק בריבוע, מינוס. בסופו של דבר קיבלתי שהשדה הוא לכיוון שמאל. את אותו חישוב אני עושה עם ציר ה-Y. בציר ה-Y אני שוב, אני מחבר את השדות. עכשיו, הכיוונים של הוקטורים הפוכים. הוקטור החיובי הוא כלפי מעלה, הוקטור של המטען השלילי הוא כלפי מטה. אז אני מחסיר את השלילי, מחבר את החיובי, אני מציב את המספרים, כפול סינוס הזווית במינוס, ועוד המטען החיובי, כפול סינוס, קיבלתי את גודל השדה לציר ה-Y. אוקיי? כמו שאתם רואים, בעצם בציר ה-Y החיובי, כלפי מעלה, בציר ה-X השלילי, אז לכיוון שמאל, כלומר, הוקטור השקול שלי יהיה לכיוון שמאל, אני יכול לחשב אותו באותה צורה, כמו שחישבתי קודם, זאת אומרת, בעזרת טנגנס. עכשיו שימו לב, אתם יכולים להגיד למה רשמתי 5.88 ולא 5.88. אני, ה-10 בחמישית, ומאלה מצטמצם בחישוב של הטנגנס, כמו שאתם יכולים לראות פה. אז הזווית אלפא המתקבלת היא 26.1, השדה, כאמור, שזה היתר, חושב אותו, אני מקבל עכשיו, כמובן אני צריך לרשום את ה-10 בחמישית בשביל לקבל את הגודל הנכון, קיבלנו שגודל השדה הוא 6.49 כפול 10 בחמישית, בזווית 26 מעלות נקודה 1 עם ציר ה-X השלילי. כלומר לכאן, בזווית נמוכה, זאת אומרת בערך לכאן. ככה אנחנו מחשבים שדה חשמלי בנקודות שונות, ככה אנחנו בודקים את השדה החשמלי בכל נקודה. זאת הצורה שבה אנחנו פותרים תרגילים בשדה חשמלי של מטען נקודתי. תרגיל שאתם מקבלים לעבוד עליו בבית, יש פה מערכת של מטענים, יש לי שני מטענים חיוביים בפינות 2 ו-4, שני מטענים שליליים בפינות 1 ו-3, כל אחד מהם נמצאת בקודקוד של ריבוע שהצלע שלו היא A. הגודל המוחלט של המטענים זהה. Q, כלומר יש לי פה פלוס Q ופלוס Q, מינוס Q ומינוס Q. סעיף א', מהו השדה החשמלי במרכז הריבוע? כמובן אתם פותרים את זה בעזרת הפרמטרים, Q ו-A, מה, לפי הכיוונים אתם מסרטטים את הוקטורים ומוצאים מהו גודל השדה החשמלי בדיוק במרכז הריבוע. סעיף ב', מחליפים בין המטענים 3 ו-4. עכשיו, המטענים 1 ו-3 הם מטענים שליליים, מינוס Q, 2 ו-4 הם מטענים חיוביים, פלוס Q. עכשיו, מהו השדה החשמלי במרכז הריבוע? ו... במצב הזה, רוצים לקבל במרכז הריבוע שדה חשמלי שגודלו 0, כאשר 1 ו-3 הם שליליים, 2 ו-4 הם חיוביים, רוצים שהשדה במרכז תהיה נקודה שבו השדה יתאפס. מוכנים להחליף, יכולים להחליף את המטען מספר 1 בכל מטען אחר שתבחרו, איזה מטען צריך לשים פה, חיובי או שלילי ומה גודלו יחסית ל-Q, על מנת שהשדה במרכז יתאפס. אני מודה לכם שהקשבתם, מקווה שזה עזר לכם בהבנה של הנושא ושיהיה לכם בהצלחה.